לא קולט. עכשיו, אבל ביום-יום, את פועלת מתוך תודעה אחרת, את פועלת מתוך תודעה של, אני אוהב את עצמי רק אם אני ארוויח, רק אם אני אצליח, רק אם פה, רק אם שם. אבל מה שקורה, שאת כבר הופכת את האפשרי למחויב. להגיד, אני אוהב את עצמי, אם יהיה לי יותר הצלחה, זה אפשרי, זה לא מחויב. ובזכות זה שזה אפשרי, בזכות זה אפשרי שיהיה עולם, בזכות זה אפשרי שיהיו פעולות. אבל אם את לוקחת את זה למחויב, לא, לא, עכשיו זה מחויב שאני אצליח, אז אם מחויב שאני אצליח, אז אני כבר לא מספיק אוהבת את עצמי. אני כבר שיפוטית לגבי עצמי. מה הבנת? שכאילו שהמקור היה בעצם שווה. נכון או לא נכון? עובדתי. כן, זה נכון. ובשביל ליצור פרס... אם תמחקי את כל מה שבדעת, תגיד לה שווה. אמרו לי, את תנצחי, תתקיעי. אמרו לך, אמרת לעצמך, אמרת לעצמך ואמרו לך, שיתפתי עם זה פעולה, זה לא רק אמרו לך. גם שיתפתי עם זה פעולה, קרי גם קצת אחריות. גם אמרו לך וגם אמרת, נכון. יכול תגיד לא נכון. אוקיי. בשביל שיהיה משחק, בשביל שיהיה חיים, אז אמרו לי, הכדור לשער הזה. נכון. ואני שוכחת שזה משחק. את משחקת המשחק יותר מדי ברצינות. כן. אז אני רוצה לשאול לגבי המצב, שנגיד עם הדיפולט, שצד השני של המטבע, אני לא יודעת כמה זה חכם לעשות, אבל הדיפולט יהיה לאהוב את עצמי, ואז לשאול למה שלא לא אהוב את עצמי. עזבי, עזבי, תקשיבי, הדיפולט צריך להיות על המקום של השווה. למה לך להסתבך, אוהב את עצמי, לאהוב את עצמי? תגיד, לא אכפת לי אם אני אוהב את עצמי או לא, ובזה נגמר הדיון. תצאי הכי פשוט. תגידי, הוא יודע מה? לא רוצה לאהוב את עצמי. שחררנו, סגרנו את הדיון. שונא את עצמי, טוב מאוד. רע, גם טוב. אתה אומר שזה רק רע, נכון, צודק, זה יותר רע מה שאתה חושב. לא משנה, פשוט תקציני, זה הלך לי לקמה. אז הנה, עכשיו יש לנו אותך סיטואציה שרע לי. כאילו, עכשיו רע לי. אוקיי, עכשיו לאיזה כיוון אנחנו רוצים? מה אנחנו מחפשים? אנחנו רוצים להגיע למקום של המוחלט? כן. איזה רע לי? זה רע לי, מה קרה? תקבלי את זה שרע לך. זאת אומרת, אני לא מקבל את זה, לא מקבלי. אם אני צריכה לקבל את זה שרע לי, אז זה שוב. אז למה את שואלת? כשאת שואלת, אני חייב לתת לך תשובה, לא? כן. שואלת פירושה שאני חייב להגיד משהו שונה מה ששאלת. לא, אבל יפה שהבינה את ה... בסדר, בסדר, בסדר. אבל אז כאילו... תקשיבי, תקשיבי, זה קשה לא לעשות כלום. או, זה קשה לעשות כלום. בסדר? בסוף את צריכה לעשות כלום. איכשהו את צריכה לעשות, ואת צריכה לעשות גם כלום. כאילו, את החיים, עכשיו תקשיב, אז לא... בפרקטיקה, כן, את צריכה איכשהו להוסיף את הכלום לחיים שלך, ואיך אני אתפוס אותו, אם אני אומר, טוב, תן לי איך לתפוס אותו, אני מתופס אותו, הוא כבר לא כלום, הוא כבר משהו. תראי, פרקטית, את החיים תמשיכי כרגיל. איך שעד היום תמשיכי, אבל בתודעה תתבונני שזה שווה. ההתבוננות שזה שווה, שזה לא באמת משנה. משנה זה שינוי שניים. זה לא באמת משנה, פירושו שווה. ההתבוננות של זה לא באמת משנה, היא מאזנת את ההתבוננות של זה משנה. זאת אומרת, ביום יום תלכי למשנה, אותו דבר מה שעשית עד היום, תספרי לזה כמה טובה וכמה זה לא גרוע, אבל לא משמע שבא לך בראש. אבל אם בא לך לישון בלילה בשקט, יצמח, יאללה, לא אכפת לי, טובה, לא טובה, לא מעניין. מבינה כאילו? מה את מבינה? זאת אומרת, לדוגמה, אם נגיד את רוצה להכיר מישהו, אז תספרי לעצמך כמה את נחמדה וכמה זה, למה שהוא ירצה להכיר אותך. אבל אם בלילה את אומרת, אין לי כבר כוח לזה, אני לא יודעת, ירצה, לא ירצה, כן ירצה, אני טובה, לא טובה, אני מוצלחת, לא מוצלחת, תגידי, as is. לא אכפת לי כלום, לא אכפת לי מוצלחת, לא מוצלחת, כן מוצלחת, ירצו, לא ירצו, רציתי, רציתי, לא פשוט כלום. מה שאתה רוצה, לא אכפת לי, ואם זה רע, זה רע, ואם זה טוב, זה טוב, אם זה גם טוב וגמרי, זה גם טוב וגמרי, ואם זה רק טוב, זה רק טוב, אם זה רק... מה שאתה רוצה? כאילו תכניס, כאילו שחררי לגמרי. ואם נגיד, ואם ייפול על האדמה, שיהיה רעיד על האדמה, שייפול. יאללה, ואם לא ייפול, שלא ייפול. ואם ייפול ויתעלל בי, שיתעלל בי. מה שיקרה, יקרה. ואם לא יתעלל בי, כאילו זה שחררי לגמרי. ושם את במוחלט. מוחלט, מוחלט. אני לא יודעת אם אני יכולה לעשות את זה באמת. אם את לא יכולה... אם את באמת לא יכולה... אז תנסי. סתם, מה את לא יכולה? את יכולה באופן מסוים. ואז להכניס אותך לפרדוקס, שאומר, רגע, אז אם באמת זה לא משנה, אז למה אני רוצה? רוצה לקפוץ לך, אבל אני אומר לך, מה אני אקריא כבר אחרי? אני יודע, אבל אם זה באמת לא משנה, אז למה אני מתאמצת? אז תגידי... אז תגידי, אז תעשי את הסטרטגיה, עכשיו, אז אל תחפשי למה זה כן משנה. תמשיך עם האסטרטגיה, תגידי, וואלה, תאמת, גם זה לא משנה. נכון, לא יתאמץ. אז מעצמו תראי שאת הולכת להתאמץ, פשוט, לא, אבל אל תתנגדי למאמץ. כי אם זה לא משנה, זה גם לא משנה אם אני מתאמצת או לא. למה אני מתאמצת? כי עכשיו אני רוצה להתאמץ.
רגע, אבל אם שום דבר לא משנה, למה אני הולכת לעבוד? רגע, למה לא בעצם? עשית היפוך, למה לא? אם שום דבר משנה, למה אני שוברת בלב ומנסה להגיד ש... למה לא? למה לא? אם זה לא משנה, זה לא... תצמדי למוחלט. לא משנה, שום דבר לא משנה. מה זאת אומרת לא משנה? פירושו, גם אם אני אומר לך זה משנה, גם זה לא משנה. אז זה הפתרון לפרדוקס. הפתרון לפרדוקס זה להבין שאין הבדל במשנה ללא משנה. זה הפתרון לפרדוקס. נכון. הרי אם אתה מגדיר אותם כקונטרסטים, אין פתרון. אם אתה אומר, תראה, יש חשיבה של הכל אחד, יש חשיבה של טוב ורע. איך אני יכול להגיע לאחד על ידי שימוש בטוב ורע? אי אפשר, שוטרים. הפתרון הוא ההבנה שאין הבדל ביניהם. כן. אומרת, ההבנה... להגיד שלא משנה ומשנה זה טוב ורע. כן, אבל איך אני אגיד את זה? אני לא יכול להגיד את זה. ההבנה. יש משהו, ככל שאתה מתבונן נרגע. האם באמת זה משנה אם אני מתאמץ או לא? האם באמת זה משנה אם אני חושב שהכל אחד הזה? לא משנה. עכשיו, המקום שלו לא משנה, אז מעצמו לפעמים מגיע לך זה, ולפעמים מגיע זה. אז למה זה לא משנה? למה זה משנה? למה אני הבדל בין? למה יש הבדל? למה אין הבדל? למה יש? מבינה? מי אמר שאת חייבת כסף? אולי את לא חייבת. תביני, כשאת אומרת למה אין הבדל, את בעצם, את אומרת, תראה, מה יותר טוב לך? מה האינטרס שלך? שיהיה הבדל או שלא יהיה הבדל? תלוי מתי. תלוי מתי. אם בא לך לשחק, אם בא לך לשחק, אם בא לך לשחק, את צריך שיהיה הבדל. אם לא בא לך לשחק, שלא הבדל. תחיל לפי אינטרס שלך. בא לך לשחק עכשיו, תגיד, רגע, מה זאת אומרת? יש הבדל. ברור שיש הבדל. למה? כי אני חושבת שיש הבדל, סיבה מספיק טובה. אם לא בא לך לשחק, תגיד, רגע, אז מה אם אני חושבת שיש הבדל? מי אמר שיש הבדל? אולי אין הבדל. אותו דבר הכפוך. קופץ לך מחשבה בראש, תקשיבי. אני עכשיו רוצה אותו, נגיד, אוקיי? עכשיו, את רוצה את המחשבה הזאת או לא? אם את רוצה את המחשבה הזאת, אומרת לך, אבל מה זה משנה? תגידי, מה זה משנה? כי אני רוצה. למה זה משנה? כי אני רוצה. ואם את לא רוצה את המחשבה הזאת, תגידי, רגע, אז מה אני רוצה? את היפוך שלו. תן סיכום אתה. סתם, אתה תגיד את סיכום. תני את סיכום. תן לי מה סיכום. הוא אין לו מה סיכום. אין לו מה סיכום. מה הבנתי? זה אסטרטגיות רציניות, זה לא לומדים את זה באוניברסיטה. סתם, זה לא שלא לומדים, זה עוד לא לומדים. זה כאילו הכנסנו עדיין את הספרים לתעדור של הפרופסור. גם אחר כך עוד יצטרכו הסברים ופירושים. כי בסופו של דבר זה הפיצוח של המנגנון, זה המנגנון. זה מפצח לך את זה, זה סוגל לך את זה הרמדית מכל הצדדים. רגע, אבל בהפך, לא, זו שאלה של המשך. לא, עזוב, זו שאלה אחרת. שאלה אחרת. מה התשובה לשאלה הזאת? אין הבדל בין זה לזה, זה כבר לא משנה אם זה זה או זה. כאילו אין תשובה, כל תשובה שאני לא אתן לך להגיד ולמה זה ולא זה, ולמה זה, כל סיבה שאני אתן לך ולמה זה ולא זה, ולמה זה. תשובה, אתה רוצה לצאת מהלום, תבין שזה לא משנה. אם זה לא משנה, זה גם אין שאלה. אוקיי, אבל אז איך אתה מחליט תכלס, בפועל? כשאתה שואל איך אני מחליט, אתה בעצם אומר, לא, לא, זה משנה, איך אני אחליט? תשובה זה לא משנה. השאלה היא במקום של משנה. אתה שואל איך אני אחליט, אתה לא שואל את זה מההבנה שזה לא משנה. אתה שואל אם ההבנה שזה כן משנה. אני שואל לך, אני שואל לך הודעה, אליאל בא לך לבוא איתי לקניון? אז אם או שאם בא לי, אם אני הולך, אם לא בא לי, אם אתה לא יודע, בא לך או לא בא לך. אז אני הולך לישון, אני בודק. אני בודק, לא, בסוף יש לך דדליין. אז אני אחד לא יודע, אני בודק. מה בא לי? יש לי עוד שבוע מתחיל הסמסטר. אני עד עכשיו לא יודע אם אני... רוצה ללמוד או לא רוצה ללמוד? אם אתה באמת לא יודע, אז אומר, כן, תראה מה יראה. הנה, בוא נעשה, חכה. יש סרט, תקשיב, זה כמו סרט. זה כמו סרט בקולנוע. אני רואה מה קורה, אני פשוט רואה מה קורה. נכון, בוא נראה מה יקרה. אני לא יודע מה יקרה. בינתיים יש הכל, אז אתה יושב. ואנשים אבל מלמדים לך ומתעקשים איתך על זה שלא, אבל אתה בוחר ש... אבל אני מתעקשת על הנקודה שאני לא בוחרת. את גוברת, לא. מה בחירה הזאת נעשה? כן, לא, אתה בוחר, אבל משהו, גורם כזה בסוף. אבל אתה אמרת שאם אני באמצע, יש לי טוב ויש לי רע. כל עוד הם קצת שווים, אז אני סובל, נכון? תראה, לא משנה בסוף אם תלמד או לא, אתה עדיין תהיה בחיסרון. אם תלמד, תגיד, אולי אני צריך לא ללמוד, ואם לא תלמד, תגיד, אולי אני צריך ללמוד. לא משנה בסוף מה יקרה, אתה בכל מקרה נמצא בחיסרון ויתרון. נגיד שמספיק שביום האחרון מישהו יגיד לך, תגיד לי מה נרשמת, אז אתה תגיד יאללה בוא נרשם, יאללה כן. ואתה תתחיל ללמוד ותגיד, למה נרשמתי? אני דרך אגב אומר, תמשיך ללמוד. אתה יודע למה? כי זה מאמץ לך את המוח. סיבה מספיק טובה. תלמד בשביל האימון של המוח.
הנה, תראה, פתרתי לך. זה, אני רוצה להגיד. לא, לא, לא. אלא אם כן, אתה הולך לאמץ את המוח במקום אחר. אבל לא נראה לי שאתה אמץ את המוח. נראה לי שתלך לחופש. עליאק, עדיין יש פה מקום של די... מה אכפת? בוא נשאל שאלה. מה אתה שואל אותי? איך להחליט? כן. מה אכפת לך איך להחליט? אתה לא יודע איך להחליט? אתה לא יודע איך להחליט? לא. וזה מפריע לך שאתה לא יודע איך להחליט? יפה. עכשיו, למה זה מפריע לך שאתה לא יודע איך להחליט? כי אני סובל, כי אני תמיד באמצע. מה אני שאלתי? למה זה מפריע לי שאתה לא להחליט? כרגע יש מצב שאתה לא יודע אם להחליט אם להמשיך את הלימודים או לא. נכון. עכשיו, זה מפריע לך שאתה לא יודע אם להמשיך או לא? כן. למה? מה אכפת לך? בגלל שיש לי... אתה יודע למה? כי אתה לא מוכן לקבל את המצב הזה שאתה לא יודע. גם זה מצב. גם המצב שאתה לא יודע. אתה הסברת, לפני שני מפגשים, הסברת לי שאם אני במצב הזה של הלא יודע, בין היתרון וחסרון... אני לא יודע מה לפני שני מפגשים. עכשיו, תסביר לי עכשיו. למה, מה מפריע לך שאתה לא יודע? אתה לא יודע. שאתה לא יודע, מה יכול להיות? אם יהיה ככה, יהיה ככה... כמו שהוא אמר לי, איש הוא אהב. לך לישור. אם התקשרו, התקשרו. מה אתה יודע? אני אגיד לך מה זה מפריע לי. למה זה מפריע לך? כי אם אני לא יודע אם ללמוד או לא ללמוד, ויש לי דדליין, אז בסופו של דבר בדדליין אני אעשה החלטה מסוימת. נניח אני עשיתי החלטה של ללכת ללמוד. עכשיו, אני לא יודע אם זה טוב ללמוד או לא ללמוד, בגלל זה אני, בלימודים עצמם, אני לומד... אתה רוצה שנדבר על זה בנפרד? בוא נדבר על זה בנפרד. בסדר? טוב, הנושא הזה הבנו. הבנו באופן יחסי. כי באופן מוחלט. לא, מה אתה יודע? כבר הבנו. באופן מוחלט כבר הבנו.